מים, המשאב החשוב של הטבע הנמצא בכל מקום בו יש חיים. המים אינם תנאי הכרחי לקיומנו על פני כדור הארץ, וחשוב לשמור עליהם. אז למה לבזבז 120 מיליון ליטרים של מים טובים בהדחת פיפי באסלה? שלום, שמי שאול ואני פיתחתי את קיט האסלה האקולוגית. המשפט ישראל כבר לא מתייבשת הולך להיות מוכר לכם. הידעתם שכ-40% מתצרוכת ממוצעת ביתית מתבזבזת על הדחת המים באסלה? בממוצע אנשים פוקדים את האסלה כ5 פעמים ביום כדי להטיל את מימיהם. ובכל פעם אנחנו משתמשים ב3 ליטר מים כדי לשטוף את האסלה. וזאת בהנחה שאנחנו משתמשים בחצי הכמות. אז כדי שנוכל ליהנות מכמה שיותר מים טובים וראויים, וכמובן למען החיסכון הכלכלי האדיר ולמען סביבה ירוקה ואקולוגית, פיתחתי את האסלה הירוקה. ואני מזמין את השותף שלי, רועי אהרוני, כדי שידגים לנו כיצד האסלה האקולוגית עובדת. שלום לצופים. אז איך בעצם עובדת האסלה האקולוגית? יש לנו כאן קיט להתקנה עצמית שמותאם להתקנה בכל הבתים הפרטיים, במוסדות חינוך, קניונים וכדומה. אנו לוחצים על הכפתור האדום, בתהליך שאורכו 3 שניות, המים שנמצאים בתחתית האסלה נשאבים על ידי משאבה אל הניאגרה ושם נשמרים. כעת כל מה שנותר לנו הוא להטיל את מימינו. לאחר שהטלנו את מימינו, השתן נשאב ישירות אל צינור הביוב, והמים שנשמרו בניאגרה נשאבים באופן אוטומטי אל תחתית האסלה. זה בעצם כל התהליך, ללא שימוש בטיפת מים. חשוב לומר שבעצם כל אסלה, ולא משנה היכן היא נמצאת, אם זה בבית הספר, בבית, במשרד, בקניון או בכל מקום אחר, יכולה להפוך בעצם לאסלה אקולוגית בעזרת קיט אחד קטן. אז אם אתם רוצים להפחית משמעותית את חשבונות המים שלכם ולהיות שותפים להצלחה הכלכלית והאקולוגית, אנו זקוקים לתמיכתכם כדי לעבור משלב האב טיפוס לייצור המוני. וכל זאת בעלות של חשבון מים אחד. נודה לכם על תמיכתכם ושיהיה בהצלחה לכולם.